שעה 1:15, מקבל שיחה מהחדר מרכז בקרה. מטרה שהגיעה אלינו התחילה לחצות אחד מקווי הגברת כוננות שיש לנו. בעצם באותו רגע די נכנסנו לסוג של דריכות כזאת, שזהו, זה שלנו. ברגע שהמטרה בעצם חצתה, הקצינים קפצו לאירוע. והבנו בעצם שהולך להיות פה איזה אירוע כנראה חם, משהו קצת מעבר. כלי טייס בלתי מאויש, שבעצם יצא מאזור סוריה. מתחיל המיידי בעצם, אני ישר תופסת את התפקיד שלי, ואני בעצם מתחקרת את המטרה. מיידי לא סתם קוראים לו ככה, כי שמו, כן, הוא מיידי, זאת אומרת באותו רגע, מאפס, מצב של שגרה והסולה מתנהלת נורמלי לחלוטין, למצב שכל הצוותים רצים לעמדות שלהם, שני קצינים קופצים חזרה לקרון הבקרה. אנחנו נכנסים לקרון, מבינים שיש פה איזה משהו מבצעי, אני אומר ללוחמים שאיתי בקרון ולקצין הנוסף, שאנחנו פה באיזשהו אירוע חם, עוצר את כולם, עושה תדריך, שימו לב, אנחנו כרגע מגע עם מטרה מאיימת, אנחנו כנראה הולכים לשיגור, מוודא שכל אחד סגור על התפקיד שלו, מקבלים את האישור, יש כזה שקט והבנה אוקיי שזה קורה, וטיל באוויר, מארחים את המטרה. זו תחושה שאני אישית לא אשכח לפחות אף פעם. זה הרגשה אחרת לגמרי, תחושת גאווה. אני מבינה שבעצם הגעת לבית ושמרת על המשפחה הכי קרובה שלך. חייתי זה סיפוק אדיר. קודם כל התחושה שאתה מגן ושומר על הצפון, על התושבים בצפון ובכללי, נותן תחושת ביטחון למדינת ישראל. לדעת שאתה חלק ממשהו מאוד מאוד גדול וחלק בעצם הגנה על הבית, הגנה על אזור הצפון. הוא נקרא עם כיתת הכוננות של הצפון באיזשהו מושג מסוים. המטרה שלנו היא להגן על השמיים ועל אזור הצפוני של מדינת ישראל.